שלום וברכה, צופים יקרים. היום אני רוצה לספר לכם סיפור מרגש ביותר. אני בטוח שירגש את כל אחד ואחד שיראה את הסרטון הזה. פעם היה את הסבא משיפולי. הוא היה צדיק גדול, היה אדמור גדול, שהיה לו אלפי חסידים. ידוע שבשבת החסידים יושבים עם הרב שלהם, עם האדמור, והם יושבים ועושים טיש. טיש, הרב יושב בראש השולחן, אלפים מסביב יושבים סביבו, ושרים שירי שבת. שעות על גבי שעות עם דברי תורה, מעמד גדול ביותר. הסבא משיפולי יושב בשולחן עם התלמידים שלו בשבת, וכדרכם בקודש הוא אומר, היום אני רוצה שתשירו לי חסידים שלי ויקרים בבקשה, את השיר ישמחו במלכותך שאומרי שבת וקוראי עונג. כל החסידים שרים ביחד, ישמחו במלכותך שומרי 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 שבת. וקורא עונג שבת. אלפים של חסידים, כ-3,000 חסידים יושבים איתו ושרים בהתלהבות. הם יכולים שיר אחד לשיר אותו שעתיים שלוש, לא להפסיק. עוד פעם חוזרים וחוזרים וחוזרים, ואדמור, תחזרו ותחזרו ותחזרו. לא חזק, יותר חזק, יותר חזק. נו, אני לא שומע אתכם, יותר חזק. והחסידים יצא להם הגרון כבר. מה אתה רוצה הרב? אין לנו גרון. מה הם, תעצרו, תעצרו, תעצרו. בואו אני אספר לכם סיפור. מה זה? 3 יהודים שרים יותר חזק מכולכם ביחד. לא האמינו, מה? איך יכול להיות? תקשיבו. אומר להם האדמור, אני הייתי מלמד בחיידר אצלנו בכפר. כפר של גויים. היינו כמה יהודים בודדים שם. ולצערנו היהודים התחברו עם הגויים. הילדים שולחים אותם בית הספר של גויים. אין להם לאן לשלוח. היה איזה יהודי אחד בכפר שהוא החליט שהוא פותח תלמוד תורה. גם שיש מעט יהודים, כמה עשרות מתוך אלפים. עדיין זה שווה לפתוח תלמוד תורה, להציל את הילדים. אני לקחו אותי בתור מלמד בחיידר, הייתי אברך צעיר, והיינו שם ממש כמה ילדים בודדים, קרוב למניין ילדים, וברוך השם, תפס עור וגידים, לאט לאט באו עוד ועוד ילדים. היה שם אבל ילד אחד שהיה רם העללים, כל היום עושה בלגן, מקלל, רב, עושה בלגנים בשיעורים, לא ידענו מה לעשות איתו. המנהל היה עובד עצות, אמר, ריבונו של עולם, מה אני עושה עם הילד הזה? אם אני שולח אותו לרחוב, סלק אותו מהתלמוד תורה, ישר הוא נהיה גוי, אין פה אופציה אחרת, אין עוד מוסד, עוד תלמוד תורה, אין לו לאן ללכת. מה אני עושה איתו? אני לא יכול, אני חייב להשאיר אותו פה. אבל לצערנו הוא נשאר, ואחרי כמה חודשים, הדביק עוד אחד. תפוח רקוב, מדבק בתוך קרטון, לא נשאר לבד, הוא מדביק איתו את השאר, חברים שלו. אמרנו, מה אנחנו עושים איתם? עכשיו זה שניים. אחרי כמה חודשים, עוד אחד, כבר נהיו קבוצה של 3, המנהל אמר, טוב, אני רואה שכבר אין לי ברירה, אני יודע שהם ילכו להיות גויים, אבל אני לא מסוגל, זה כל התלמוד תורה פה ילך, הם מדבקים אחד את השני, כללות ודיבורים וגונבים ומה לא. בצער רב, הוא שלח את 3 לרחוב. הם לאן הלכו? לאן הם הלכת? הלכו למדבר שם, ליער, שם כל היום עוברים הסוחרים, הסוס והגלה דרך המדבר, למקומות שהם צריכים. ופתחו לעצמם כנופיית שודדים. כן, רבותיי, 3 יהודים האלה נהיים כנופיית שודדים. בתוך היער הזה מצאו לה שם איזה זולה, בנו לעצמם, ושם כל מי שהיה עובר קופצים עליו, רוקנים לו את הרכוש והורגים אותם. ככה שנים על גבי שנים. כל היהודים והגויים כאחד היו מפחדים לעבור באזור הזה. יודעים שמי שעובר שם, אחד התולעמית, אין סיכוי לעבור שם. שנים על גבי שנים. יום אחד כבר לא יכלו לסבול, הלכו אל המלך המקומי ואמרו לו, אדוני המלך, מה יהיה? אנחנו בשביל לחסוך את הדרך, לעבור דרך היער, לעבור מסביב, לוקח לנו עוד כמה ימים של הליכה עם הסוסים, של דהירה, של כל אחד איך שהוא היה הולך. ואנחנו דרך הקיצור הזאת יודעים שהסיכויים להינצל הם אפסיים. יש שם חבורת שודדים, יהודים, שכל מי שעובר שם מרוקנים אותו והורגים אותו. מה? 3 יהודים? אל תדאגו, נטפל בהם. המלך קרא לה עוזר שלו, אמר, תשמע, אתה לוקח כרכרה מפוארת, מושך את העין, מעמיד שם החיילים בפנים, הולכים לכיוון. אתם יודעים כבר מה לעשות. איך שהם זה, תקפצו עליהם, תפלו בהם, אנחנו נעשה להם משפט רעבה ליהודונים האלה. באמת, מוצאים כרכרה מפוארת, דחסו בפנים כמה שיותר חיילים שהם הצליחו, והם יוצאים לדרך, מגיעים ליער, 3 יהודים האלה עומדים מאחורים, בואו נה, חבר'ה, היום יש לנו פה בשר שמן, דג שמן יש לנו לאכול היום. תראה איזה מרכבה יש לנו היום. חתיכת אוצר. הם מתקרבים לאזור שלהם, ישר הם מסמנים להם לעצור. הם מתקרבים לכיוון הכרכרה, באותו רגע קופצים מהכרכרה עשרות חיילים,
קושרים אותם, תופסים אותם, מעמיסים אותם לעגלה, אומרים, זהו, נגמר הסיפור שלכם. קושרים אותם, לוקחים אותם אל המלך. המלך אומר, שימו אותם בבית הסוהר, אנחנו נעשה להם בשבת הבאה, בבוקר, משפט ראווה, מול כל תושבי העיירה. כולם שומעים, תפסו את השודדים, סוף סוף, אחרי עשרות שנים, תפסו אותם. שבוע הבא, משפט ראווה, כולם יראו איך תולים אותם, הורגים אותם, לא יודע איך יעשו להם. כולנו נראה את זה. אחים שלי יקרים, תראו מה זה. תראו מה זה יהודי, איפה שהוא נמצא, לא משנה איפה נמצא, תראו מה זה יהודי. באמת, אומר הסבא משיפולי לחסידים שלו, אומר, אנחנו בעיירה, מאוד כאב לנו, ידענו שזה היהודים האלה שהיו אצלנו בתלמוד תורה, אבל לא היה ברירה, תראה לאן הם הגיעו, כולנו, אחרי מוסף של שבת בבוקר, הלכנו לכיכר העיר. אלפים אלפים של גויים, וגם אנחנו, היהודים של העיירה, הגענו שם לראות, מה יהיה? המלך יושב בבמה, הכומר נכנס, יושב לידו, כל המכובדים של העיר יושבים שם, שמו שם עמוד תלייה, ושלושה יהודים האלה עומדים שם קשורים ומחכים לגזר דין. המלך עולה ונועם, אומר סוף סוף, אחרי שנים של עוול שהרשעים האלה הרגו וחמסו, אנחנו היום נוציא את גזר דינם למוות. כל הגויים מוחאים כפיים, מבסוטים. אומר אדוני המלך, המלך אומר לכומר, יגיד כמה מילים. הוא לא אומר, לפני שאנחנו גוזרים את גזר דינם למוות, הכנסייה המוללה רוצה לפרוס את כפיה על אותם יהודונים המסכנים האלה, לתת להם אופציה. אם הם היום יעמדו ויכנסו למשפחת הנצרות וישתחוו לצלב הגדול הזה שאני הבאתי איתי, ביום הזה ינקו כל הפשעים שהם עשו והם ינחו לביתם לחיים טובים מול שלום. כולם מוחאים כפיים. מה אתם אומרים, יהודונים? האם אתם מקבלים את דת הנצרות? אם כן, תשתחוו לצלב ותנשקו אותו. שלושתם אומרים לו, תן לנו לחשוב ביחד. אלה שלושה גברתנים הולכים לפינה, מדברים עם עצמם כמה דקות, חוזרים, אומרים, נו, מה אתם החלטתם? אנחנו רוצים לקבל. בבקשה, תביאו לנו את הצלב. באים השומרים שם של המלך, מראים את הצלב הענק הזה, מביאים אותם אליהם. איך שמביאים אליהם, שלושתם ביחד קופצים עליו. צלב, שוברים אותו לחתיכות, מרסקים אותו, דורכים עליו. כן יובדו קרוביך השם, מח שמכם, גויים מטונפים. הכומר כולו נהיה אדום, כחול, מחליף צבעים כמו זיקית, כולו עצבני. אדוני המלך, אני פגוע מאוד מהביזוי שקרה פה לדת הקדושה שלנו. כן, מה אתה רוצה? אומר לו, אני רוצה לגזור גזר דין מיוחד לכופרים הללו. אומר, אדוני המלך, אני מבקש שיביאו בבקשה. שלוש חביות של זפת, ישימו כל אחד בתוך חבית וידליקו את זה באש. וככה שלאט לאט הם ישרפו בפנים עם הזפת, ישימו עליהם גם צמר גפן מסביב עם מים, לאט לאט שיצא להם הנשמה שלהם. כולם עומדים ומסתכלים, מביאים שלוש חביות זפת, שמים כל אחד בפנים ומדליקים אותם. אומר הסבא משיפולי לחסידים שלי, תשמעו חסידים שלי יקרים, תשמעו באותו רגע שהדליקו את האש, שלושתם ביחד, זה היה בשבת בבוקר, בצהריים כמעט היה כבר שעות הצהריים, שלושתם ביחד התחילו לשיר, ישמחו במלכותך, שומרי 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 שבת, וקורי עונג שבת, שלושתם ביחד שרים רבותיי, יותר מכולכם, השאגות שהם שרו שם, כל האלפים שהיו שם שמעו את השאגות שלהם, ועד שלא יצאה נשמה שלהם, הם לא הפסיקו לשיר. אתם שומעים מה זה יהודים? שלושה יהודים שרו מכולכם, ואנחנו אחים יקרים. תראו מה זה יהודי שהוא נמצא בעמק של העמק של העמק של הזוהמה. רצחו, אנסו, גנבו, שחטו, מה לא עשו? אבל ברגע האמת יהודי שמגיע רחוק ביותר, הוא יודע למי הוא שייך. מה אכפת לכם? אכלתם חזיר, אכלתם בכיפור שבת, כלום לא עשיתם. מה אכפת לכם? נשק את הצלב וללכת לחיות החיים שלכם. שום דבר. יהודי יודע, בסתר ליבו יושב בסתר עליון. יהודי יודע שבשעת הצרה, בשעה שהוא מתגלה האמת שלו, הוא יודע לאן הוא שייך. הוא יודע שהוא שייך לעם הנבחר, עם ישראל, בנים של הקדוש ברוך הוא. כל עם עולם מסתכל עלינו, על עם ישראל, המדינה הקטנטנה הזאת, מסתכל עלינו בהערצה. מה שהכואב ביותר שאנחנו לא מעריכים את עצמנו. אנחנו רואים בכותל המערבי, השריד בית מקדשנו שנשאר לנו,
מחורבן בית המקדש, אנחנו רואים את כולם מגיעים. יפנים, סינים, כמרים, נוצרים, ערבים, מוסלמים, כולם מגיעים לנשק את הכותל המערבי. מה אכפת? מה אתם עושים פה? הם יודעים איפה נמצא האמת. נשיא ארצות הברית שזוכה, וכל אחד אחר שזוכה בבחירות או משהו אחר, מגיע לכותל המערבי, שם פתק ואומר תודה. מה לך ולכותל המערבי? אבל כל אחד יודע איפה נמצא האמת. מה שמצער שאנחנו, עם ישראל, הבנים של הקדוש ברוך הוא מגיעים לכותל, בסדר, בסדר. אנחנו לא מעריכים את עצמנו. כל העולם מסתכל עלינו, אבל אנחנו לא מעריכים שאנחנו בנים של הקדוש ברוך הוא. כל המיליארדים שיש בעולם, אנחנו 0.02, אנחנו אפילו לא אחוז בעולם. בקושי 15 מיליון יהודים בעולם, מתוך המיליארדים שיש בעולם. והקדוש ברוך הוא בחר בנו מכל העמים, נתן לנו את תורתו, כל אחד מאיתנו, תחשבו, 0.02. זאת אומרת, שאם אנחנו יושבים עכשיו בצטדיון עם עשרות אלפי אנשים, והקדוש ברוך הוא בא לבודדים, אולי לעשרה מתוך הצטדיון הזה, והוא אומר, אתה הבן שלי, אתה בוא אליי, אתה בוא אליי, אתה בוא אליי. מה היינו מרגישים באותו רגע? היינו נמסים. זה בדיוק מה שקרה במתן תורה. כל אחד ואחד מאיתנו, עם ישראל, זכה להיות בן של הקדוש ברוך הוא. ולא סתם בן, בן בכור של הקדוש ברוך הוא. אז לא נשמח בזה? אז לא נתגאה בזה? בוודאי שאנחנו צריכים להוקיר את עצמנו ולשמוח במתנה שיש לנו מהקדוש ברוך הוא, ולדעת שאנחנו זכינו בזה, זה לא סתם. ואם יש לנו את הזכות הזאת, בוודאי שאנחנו יכולים לשמח את הקדוש ברוך הוא, להתחזק עוד קצת ועוד קצת, ולחזק אחרים, ולהתקרב לקדוש ברוך הוא. היא רצון שנזכה למלא את היוד שלנו בעולם הזה, לדעת את הכוחות שחבויים בתוך הנפש שלנו, שאנחנו יכולים להגיע רחוק. וגם אתה, שאתה חושב שאתה רחוק ביותר, גם את שאת חושבת שאתה רחוקה ביותר, יש לך לאן לטפס, יש לך לאן לעלות. הקדוש ברוך הוא מחכה לנו. חזקו ואמצו שנזכה בקרוב, בעזרת השם, לגאולה שלמה, אמן כן ירצו.